מצאנו כאן מצבור יפה של אלתית מאפירה, וכאן יש אחת ועוד אחת ועוד אחת, וזו הכי גדולה שראיתי השנה. תראו עוד כמה גדולה ויפה. האלתית היא די עדינה כמו שאתם יכולים לראות, לכן בגודל כזה, אם אתם רוצים להוציא את כולם בלי לאבד חתיכות בדרך, עדיף לבוא מתחתיה ולתפוס אותה ברגל. הרגל היא הרבה יותר קשיחה משאר הפטריה. בואו נראה אם אנחנו נצליח לעשות. Thank you.